אנחנו למעלה מחמש שנים זועקים את הזעקה הזו של גלעד, של משפחת שליט, שהיא למעשה זעקתו של עם ישראל כולו. אני חושב לא אחת פסוק שאומר במחשכים הושיבני כמתי עולם. מה חושב בחור כזה? מה הוא רואה? עם מי הוא מדבר? מה הוא מצפה ביום מחר שהשמש בהיר הפנים? מה הוא חושב בשעה שהתרדמה נופלת על עיניו בעת לילה? בודד, גלמוד, חי לו בצינוק חברתי, נפשי, לאומי, מכל הבחינות. מה הוא חושב? יותר מחמש שנים זה עוד מעט 2,000 ימים. עוד מעט 1,900, 2,000 יום שהילד הזה בודד, גלמוד וערירי, ואנחנו ניצבים כמתחווי קשת ממנו. אמרתי את זה בתל אביב לפני שנה במסגרת הצעדה ההמונית, ואני אומר את זה בשיא הכנות והאחריות. הילד הזה שילם כבר יותר מכל מה שניתן להעלות על הדעת, ומגיע לו לשוב הביתה. מגיע לו לחזור לחיק משפחתו, עמו, ארצו ומולדתו. אם יבוא מתווך גרמני או אחר, אם יבוא מזכ"ל או"ם או נשיא צלב האדום הבינלאומי, ויבואו ויגידו לכאן את משעל ואיסמעיל הנייה את מה שיש להם לומר, והם יגידו אבל אנחנו צריכים לנהל מסע ומתן, הוא בשבילנו בין ערובה לשחרור כך וכך מחבלים עם זהות כזו או אחרת. אמרתי בתל אביב ואני חוזר ואומר כאן על יד גלעד במחסום ארז לכל מתווך, לכל מנהל מסע ומתן, אני מוכן כמו יהודה בשעתו שאומר ליוסף, שהוא עוד לא יודע שזה יוסף, הוא עומד מול אדוני מצרים הקשוח, אומר יהודה בשיא אחריות, ואתה ישב נעבדך תחת הנער בנימין, עבד לאדוני, והנער יעל עמך. תנו לי גלעד לבוא הביתה, אני מוכן להיות קלף המיקוח במקומו, אני מוכן להיות בן הערובה, תנהלו מסע ומתן, תבינו את כל הצדדים, אבל תנו לו סוף סוף את החופש שהוא ראוי לו. כולם שבו הביתה, שחרורם כבר נסתיים לפני שנים, מגיע לו להשתחרר מהעול הזה, ואני מוכן בכנות, בכנות, והעולם ישפוט מתי מגיע לשחרר אותי ותמורת מה. אני אומר לך גלעד, היום יום הולדת, באנו לאחל לך מזל טוב בחיים, כף ה' 25 זה יום הולדתו, ואני מתפלל ומאמין כמו כולכם שהוא חי, עוד גלעד חי, חי ושלם. עם הכף ה' שלו זה שתי מילים בלבד, כה לחי, חזק ואמת. משכיל לדוד בהיותו במערה תפילה, קולי אל אדוני אזעק, קולי אל אדוני אתחנן, אשפוך לפניו שיחי, צרתי לפניו אגיד, בהתעטף עלי רוחי, ואתה ידעת נתיבתי, באורח זו אהלך, תמנו פח לי. הבט ימין וראה ואין לי מכיר, אבד מנוס ממני, אין דורש לנפשי. זעקתי אליך אדוני, אמרתי אתה מחסי, חלקי בארץ החיים. הקשיבה אל רינתי כי דלותי מאוד, הצילני מרודפיי כי אמצו ממני. הוציאה ממסגר נפשי להודות את שמך, ביחתירו צדיקים כי תגמול עליי.